מה כל יוטיוב, ברוכים היום לסרטון חדש בערוץ שלי, והיום אנחנו עם סרטון דירוג קבוצות. שבוע שעבר הגענו למטרה שלנו, אתה מבקש 5,300 לייקים, היו 5,600 לייקים, מכובד מאוד, ותמיר עכשיו איתנו מטרה בשביל שיהיה פרק גם בשבוע הבא. תמיר? לא הצגת אותי אפילו, קודם כל שלום לכולם. בוא נעשה מטרת אותך. לייקים, בוודאי. אוקיי, זה תמיר לוי מכפר יונה, מרחוב... לא! מה זה? אוקיי. מספר טלפון, טוב. שקט! נו. טוב, אז כדי שיהיה פרק בשבוע הבא ושנמשיך לעשות את הסדרה הזאת, בואו נגיע ל-5,555 לייקים, בטוח שתצליחו. 5,555 לייקים בשביל פרק בשבוע הבא. חברים, אני רחוק 40 סאבים, אולי אפילו פחות ברגע שאני עורך את זה, מ-50,000 סאבים, שזה מטורף. לכו עכשיו, תירשמו לערוץ אם עוד לא נרשמתם, תפעילו את הפעמון בשביל לקבל התראה כל פעם שאו שאני מעלה סרטון או שאני עולה ללייב, ויאללה, בואו נתחיל. הקבוצה הראשונה, הקבוצה של עידן, אני רואה את המערך 4-5-1, ואני היום מופתע איתך כי אני לא ראיתי אף קבוצה. 9. מה 9? עוד לא דיברת. 9, למה 9? בגלל פליקס? פליקס. אני מכיר אותך, עשית אותו גם, אה? קבוצה ענקית, סתם. עכשיו בוא נהיה רגע רציניים. איך הבלם הזה של סביליה שהשתפר? בגובה 84, הוא טוב? וואלה, הוא נראה לי סבבה, לא יודע, הוא טוב נראה לי. הוא יותר טוב מקרלוס אלופות? הוא יותר טוב מברן. כן, זה לא חוכמה. הוא יותר טוב מקרלוס אלופות אבל. לא נראה לי, נראה לי קרלוס אלופות יותר טוב קצת. אני אגיד לך את האמת, אני אהף על הקבוצה הזאת. אתה שם לב שיש פה גיוון? אני רואה שחקנים שאני מאוד אוהב. אני רואה את פליקס. אני אוהב את כל החצוף שלו פה, חוץ מ... לא, לא את כל החצוף, אני אוהב את 8. אני רואה את אמבפה ונאמר, מרקיניוס מומלץ. קבוצה מעולה, יאללה, בוא נעבור לציון, שרגע רק נגיד שיהיה לך את ההזדמנות, תחליף את ורן במלדיני, או משהו מהאזור. שומע, תחליף את אמבפה ל-R9. 7.5. 8, לא? אני מת לתת לו 8, אבל ההגנה לא מספיק טובה. זה קרוב מאוד ל-8, ההגנה פשוט טיפה חלשה. לא אוהב את ההגנה. הקבוצה השנייה, הקבוצה של שחר 433, אוקיי. אתה יודע שהרבה אנשים יש להם קבוצות ממש טובות השנה? אנשים חושבים שהבמבה, שכאילו זה שהבמבה פוטם הוא סבבה, אז כל הגרסאות של במבה טובות. אתה מבין? וזה לא המצב. אוקיי, הברונו הרגיל גם לא טוב, קאנסלו הזה מעולה. יש לי אותו, הוא סבבה, סבבה לגמרי. אני פחות אוהב את ההגנה, אני פחות אוהב את במבה ואת ברונו. תקשיב, זה 7.5 או 7? לא, זה לא אותו דבר כמו הקבוצה הקודמת, זה 7. לא, לא, יש לו גם רונלדו. 7.25, יש לו את שלושת המופלאים. הקבוצה הבאה, הקבוצה של אלון. בנה את הקבוצה. מה זה, זה קבוצות אובג'קטיב? לא, זה SBC. זה הקבוצות האלה של הסוואפ, של המשחק הראשון. תדע לך שזה, הוויקטור הזה, לא רע. זימבר אותי בוויקנד האחרון. לוקאס הזה תרמית גדולה. מה ההבדל בין זה לרגיל, כאילו? כזה דרסטי? לא נראה לי. והמגן השמאלי הזה, אני לא מאמין, כאילו זה שחקן של וויבאפ. אתה שם אותו באתגרים, המגן 80 הזה. מוקיאלה? מוקיאלה! מוקיאלה! המגן הכי טוב במשחק. לא ראיתי בחיים, חוץ מדרפטים של תחילת שנה, לא ראיתי אותו. יש פה הרבה שינויים, אני לא יודע אפילו מאיפה להתחיל, באמת. פעם ראשונה שראיתי מישהו משחק עם באומן בשער. באמת באומן בשער. אני חושב שבאומן בעצמו לא היה משחק עם עצמו. ושחק עם נויר. מה הציון שנותן לו? וואי, 4.5. זה ההתלבטות בין 4.5 ל-5. כן, אני אתן לו 4.5. אני רואה את הבאומן הזה, אני לא יכול לתת 5. איזה שואל גרוע. עכשיו יש כאלה שירשמו לתגובות, למה? אבל באומן חיה רעה, הוא טוב. עוד פעם מדבר על באומן, אני אשרוף לך את המקולת וכאלה, עזבו. לא אמרתי כלום. קבוצה רביעית, הקבוצה של גיא. בוא נראה את הקבוצה. מה אני רואה פה? שומע? בובי מורה זה לא מצדיק הרכב בשום צורה. גם לו קיין, גם לו... וואו, טראור רגיל, זה היה רגיל. יא רבי, יש פה עבודה. אבל אני נותן לו נקודות כי אין לו את ורן. אז יהיה לו כמה נקודות אצלי. עכשיו יש לי שאלה, אוקיי, ראית שאין ורן, הוספת לו נקודה, ראית את בובי מור, הורדת לו 4, ואז ראית את ארי קיין. מה קרה אז? הורדת עוד 4. ירדת עוד 4. לא, אתה שיחקת עם טראור רגיל. אחי, זה לא שחקן ליבת לשלב כזה, נו, מה יש לך גם? בקיצור, לא, אבל בוא נעשה לו שינויים. קיין לא שחקן לפיפה, עזוב, נו. תקשיב, בוא ניתן לו שינויים, אבל שאפשר בתקציב שלו נגיד.
בתקציב כזה, עדיף לך, אני לא יודע אם ווקר אנטרד, לא אנטרד, סמדו, קשר אחר, אלן אולי, ולחסוך את הכסף של דה בריינה. אתה יודע, נותן פה דוגמאות, אולי פוגבה. כמה הבדל בין פוגבה לדה בריינה? לא נראה לי כזה הבדל, כאילו נראה לי יש הבדל ביניהם במחיר. דה בריינה עולה טיפה יותר, לא? כן, נראה לי שכן. אני שואל כי היה לך את שתיהם. ואז אתה עושה למעלה לוקאס, אתה עושה בצד שמאל, אתה שם את סון, וכבר נראה יותר טוב, בתקציב שלו כאילו. תאמר, יש לו הרבה עבודה, אם אתה רוצה לדבר עם תאמר בפרטי, הוא יבנה לך קבוצה. הכי קל, הכי קל. תן לו ציון. לבית בין 4 ל-4 וחצי קשות. 4, 4, לא 4 וחצי, אחי. קבוצה הגולים יותר טובה, בוודאות. 4, אבל שתדע שקיבלת 2 נקודות בגלל הבלם, ושאין לך את ורן. וירד לך 4 בגלל ארי קיין. הקבוצה החמישית, הקבוצה של אופיר. אופיר, תכתוב לנו למטה. תכתוב לנו למטה איך פרמינו החדש, או אתם, תכתבו. אין לו מה לכתוב, אין לו מה לכתוב. אני רוצה שיכתוב, אני רוצה שיכתוב. אין לי ספק שהוא חיה רע. אני אומר לך, אני רוצה שיכתוב כי הרבה לא מבסוטים עליו. תראה את הרננדס, 97 פייס. מטורף, מטורף. טוב, קבוצה מעולה. שאתה יכול להחליף את לוקאס, תחליף. נכון או לא, תאמר? באמת? לוקאס. שאתה יכול לשדרג את גומז, תשדרג. שאתה יכול להחליף את ונדייק, תחליף. זה השינויים הבאים שלך. וחוץ מזה כלום, אין מה לדבר אפילו. שבע. בא לתת לו 7.5, גם על מאנה הזה וגם על פירמינו. רגע, זה מאנה 91, לא מאנה רגיל, נכון? כן, כן, כן. 7.5. יאללה, קבוצה שישית, הקבוצה של דניאל. נקודה על מסי. ועל קנטונה מה? מינוס 4. למה, הוא לא טוב? לא. 5-4. לא, ערב. תפסיק להקריא סטארטים, הוא לא טוב, לא, הוא לא טוב. אוקיי. פרדינל, עוד נקודה. ורן מוריד אותה חזרה. עכשיו, אחרי שצחקנו קצת, מסי קנטונה. אסיין, אני לא יודע אם הוא כזה, אסיין טוב? אני באמת לא יודע, כאילו נראה לי אסיין וקנטה כרגע... זה לא אמצע טוב אבל. אני חושב שאסיין כרגע טוב. אבל זה לא אמצע טוב. הם שתיהם אפורים, אין לו אחד שיוצר משהו. כן, שניהם לא יכולים להחזיק כדור. קנטה לא יכול למסור פס נורמלי אם הוא לא ליד השחקן. אחד מהם להחליף כנראה קנטה, כי יש לו שתי אייקונים, זה אומר שהוא יכול פה כמעט כל מי שהוא רוצה. כן, שלושה. כן, סליחה, אתה רוצה שלושה אייקונים, גם פרדינן. קבוצה טובה חוץ מ... אתה יודע, תשנה את מסי, עוד איזה אייקון על קנטה. נראה לי אבל קנטונה זה ערב. נראה לי הוא אנטריד. בייס אייקון, מאוד מתאים. כנראה. מה הציון? נאמר, אין הם בפה, אבל יש רונלדו. 6.5. לא, זה 7. למה זה 7? כי זה 7, אחי. 7? יאללה, בסדר. הקבוצה השביעית, ולפני שאנחנו מגיעים לקבוצה של טאווילה. הקבוצה של שלב, בוא נראה את הקבוצה. מה זה? הוא 4-4, נכון? כן. אתה יודע, צחק, צחק. יופי של 11 יש פה. של 11, אוקיי. יופי של 11, ו-R9 זה עוד אחד שמוריד, אז יופי של 10. האמת שהוא טוב, אני לא יודע אם הוא טוב או לא. וואי, איזה שאלה, ווקר ווידיץ', איך זה משתלב ביחד? ווידיץ' זה טוב, נכון? אתה מבסוט עליו. הוא טוב לחודש הקרוב, אפילו פחות. בטוטי הוא לא יעמוד עם אף שחקן. טוב, שמע, מצד שני יש לו את הבלם הכי טוב במשחק, כאילו, חוץ מהאייקונים. גם משהו, וקואדרדו זה נדיר. נדיר, נדיר, נדיר. בוא נלך פה על ציון. 8 קלאסי, אה? קל. זה 8 קלאסי. תראה איך היה פה את ה-R94. ישר 9 קל, 9.5 אפילו. לא, 9. לא, 9.5, אתה גם נסחר. 9 ישר. הולך למקומות. כן, ולא רנטו גם 84, אתה צודק. ומרקיניוס הוא לא בקבוצה של 10. הקבוצה השמינית והאחרונה, הקבוצה של חבר יקר, באדם ענק, טאווילה. בוא נראה את הקבוצה שלו. תאמיר, גם קנטה אדום וגם ברונו אדום. מה אתה אומר על זה? מפחיד. 10, ניתן לו 10? הלוואי וזה היה עובד ככה. טוב, יאללה, דבר, שוט. טוב, גומז בתכלס, רשפורד רגיל, גם סון רגיל, גם זה די מפריע כל כך. מאנה עוד יחזיק לאיזה חודש, חודשיים, לדעתי, אותו משנה. שים לב, זה שלושה קשרי אמצע, הוא משחק כנראה יאלו. כן, כן, כן.
סון בטח, או סון, סון בקם לדעתי, ויש את החלוצים מעני ורשפורד, על המהירות. אם אך עכשיו נגיד כמה, איזה חצי מיליון, היית, מה אתה היית משנה קודם? אני חושב שגומז, נכון? גומז ל... גומז חצי מיליון, אני מביא, לא מביא את גומז אינפורם הזה בכלל. מביא ווקר אינפורם. למה אתה נסחף? אני אומר לך חצי מיליון, מה, לאיפה הלכת? אז ווקר וסמדו, מה הבעיה? ווקר לבד איזה 700 אלף, לא? לא נורא, תאוי לאיש חכם, הוא יסתדר. אך, שכחתי שאני מדבר עם חמור. הוא יסתדר, מה? פוגבה זה טרייד? לא, לא, פוגבה אנטריפ. מה זה המזל הזה, טווילה? בוא נדבר על זה. שומע, מביא את ווקר וסוגר את הסיפור. אני הייתי מביא את רשפורד וסוגר את הסיפור. אה, נכון, גם רשפורד אינפורם אפשר. אה, מאני אינפורם גם אפשר. גם סון אינפורם אפשר. גם דודה שלך אינפורם אפשר. גם שלך! אפשר את כולם אינפורמים. שלי לא. אפשר את כולם אינפורמים. תן לו ציון את הווילה. תן לו ציון גבוה. חזק. וואי, קשה. דווקא זה קל. שבע. נו, אמרתי לך שזה קל. אתה אומר לי זה קשה, מה קשה. הלאה, גם הייתי אומר תשע, אמרתי לך שזה קל. טוב, אז הגענו לסוף הפרק. 5,555 לייקים לסרטון נוסף בשבוע הבא. תרשמו לערוץ אם עוד לא נרשמתם, תפעילו את הפעמון, ונתראה בסרטון של מחר. יאללה, ביי.